שאנחנו היומים מעבירים מצד אחד, וממש ככה בבריף, מה הפתרונות שיש היום. אני אגיד, בלי להציג, מה הפתרונות העתידיים, בגלל מוגבלות של סיפור. אז אנחנו מסתכלים ככה על האיומים שהתפתחו. אז מי שלא מכיר, האיום האווירי הראשון, אתם לא תאמינו, אבל היה במאה השמינית לספירה, רקטה. כשפיתחו הסינים, פשוט קש ואבק שרפה, שיגרו את זה לעשרות מטרים, אבל זה השימוש הראשון לרקטה. העסק הזה התפתח במלחמת העולם השנייה ל-V1, V2, כמובן איומים אוויריים אחרים. מטוסים וכולי, ואנחנו מסתכלים לאן הולך העולם הזה. אז העולם מתפתח לאיומים אוויריים הרבה יותר משמעותיים. אנחנו כבר לא מדברים על מטוסים ומסוקים, ולא רק על רקטות טיפשות, ולא רק על טילים שהם טילים יותר חכמים שיודעים גם להגיע לנקודה, טילים מטמטנים וכולי, וטילי שיוט. אנחנו מסתכלים קדימה על עולם שאולי כאכפן בודד זה כלום, אבל אם באים ארבעה אכפנים גדולים, אמצעים עם חימושים, אז זה מתחיל להיות איום משמעותי, לא אסטרטגי, אלא משמעותי. ואם אני מסתכל קצת יותר קדימה, אז אנחנו מסתכלים על האיום ההיפרסוני. האיום ההיפרסוני, אני אגע בו בהמשך קצת יותר, הוא משהו שמתפתח בדור שלנו, ואני יכול לקרוא, לא שומע? לא יודע, אני לא שומע בזה. להיות 30 שניות, אז זה כבר להרדים את כולם. וכשאני מסתכלים ככה על האיום ההיפרסוני, שאני אגע בו בהמשך, יש פה מאפיינים ייחודיים ואני אגע בהם, אבל האיום האחר לא נעלם. האיום הרקטי הקצר, והאיום של המטוסים, ופצצות כל שבוע וכולי, לא נעלם. גם כשמדובר ברקטות, אז האיום הזה הפך להיות פתאום משהו אחר, כי לא משקרים רקטה, אלא משקרים 100 בו זמנים כדי לאתגר, ואם משדרים רקטה פעם שיגרו בליסטי, היום משדרים אותה דיפרסט, אוקיי? בזווית נמוכה, כדי שהטיים אני אהיה קצר כדי שיהיה קשה לגלות וכולי, או לופטד כדי לקצר טווחים. האתגר של האיום האווירי, שהוא קל יותר למדינות שיש להן מעט, או הטכנולוגיה לא מפותחת, האתגר הזה הולך ומתעצם, זאת אומרת, הטכנולוגיה משתפרת, ונגיע תכף לאיומים שהם באמת האיומים העתידיים, שהם האיומים שאנחנו נצטרך להתמודד איתם, ללא ספק. אם אנחנו מסתכלים ככה על מה קרה באירועים בשנים האחרונות, אז אנחנו רואים את האירוע באזרבייג'אן, הקונפליקט עם ארצות הברית, רוסיה, אוקראינה, ששם גם אנחנו יודעים ששוגר פעם ראשונה טיל, שוגר לא לניסוי, אלא שוגר טיל היפרסוני. אבל כשאנחנו מדברים על היפרסוני, שם זה מהירויות נמוכות. נמוכות זה אומר 3,000, 4,000 מטר בשנייה. אנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו מדברים על 10,000 מטר בשנייה ויותר. אוקיי, ואיומים כאלה שגם יש להם התנהגות מסוימת, כמו חלקי נחל וכולי, שאני אדבר עליו בהמשך. רוסיה וסין כבר שיגרו וניסו טילים היפרסוניים, אנחנו אומרים שטיל היפרסוני חלף מעל ארצות הברית, והפתיע אותם. עלות השחר הפתיע אותנו מאוד במסה, למרות שהכיפת ברזל ירתה למעלה מ-96% מהרקטות, עדיין החמאס אתגר אותנו שם עם מסות של בו זמנית, של מטחים, ובאמת ניסה להביא אותנו. שומר החומות, תקיפה של איראן בו זמנית, גם עם כלים בליסטיים וגם עם כטב"ם בשדה נפט בסעודיה. העולם של האיומים האוויריים הולך ומתפתח בקצב הרבה יותר מהיר מאשר העולם ההגנתי. למה? כי יש פה שני דברים. אחד, הטכנולוגיה יותר פשוטה, יחסית למערכות הגנה, אבל יש פה משהו הרבה יותר עמוק והרבה יותר מורכב. גם טכנולוגית וגם פסיכולוגית. התוקף מפתח טכנולוגיה, הוא יודע מתי הוא תוקף, את מה הוא תוקף, את מי הוא תוקף, איפה הוא תוקף, הוא יודע.
יודע, הוא מתכנן לראש. העולם הפסיכולוגי של מגן הוא שונה לגמרי. הוא לא יודע מה יגיע, הוא לא יודע מתי יגיע, הוא לא יודע לאן יגיע. אז הכוננות, הטכנולוגיה שהוא צריך, כי הוא לא יודע באיזה טראג'קטורי, באיזה פרופיל, עם איזה חימוש וכו', אחר לגמרי. וצריך להבין את זה, כי הרבה יותר, דרך אגב, אטרקטיבי להיות תוקף. הרבה יותר אטרקטיבי, תחשבו על זה גם ברמת הלחימה בצה"ל. אתה יודע מתי, אתה כוחות מיוחדים, אתה יודע לאן אתה משתמש באמל"ח טיפה, זה הרבה יותר אטרקטיבי. עולם ההגנה הוא הרבה יותר מורכב, עם פסיכולוגיה הרבה יותר קשה. וצריך להבין את זה. אבל מה הקונספטים שאנחנו רואים היום? אז אני רואה מצד שמאל, אני אלך מצד שמאל למעלה, כיוון השעון. קודם כל, מולטי-דיימנשנל, אני ארחיב בהמשך. הגנה של רב שכבתית עם הרבה מאוד מערכות משולבות. אותה מערכת שיודעת לעשות גם וגם וגם, גם מינימליסטים, גם ABT, גם טילי שיוט וכולי. טילים ארוכים וטילים קצרים בהפעלה נפרדת, בשליטה מרכזית, אבל בהפעלה נפרדת. אינטרופרביליטי, קישוריות מלאה בין מערכות, לא רק, דרך אגב, לא רק ישראליות, או לא רק אמריקאיות, אלא שילוב של כוחות זרים באותה מערכת. כמובן שעל כל דבר אנחנו מסתכלים בהיבטי כלכלת הקרב, צריך להבין שאם במלחמת לבנון השנייה ב-2006, במשך חודש יגרו 4,000 רקטות, אוקיי? סטטיסטיות, שרק 25% מהן פגעו באזורים שהיינו רוצים להגן, לא יכולנו להגן כי לא היה אימה, זה יכול לקרות ביום אחד היום. כשמדובר מלבנון ב-200,000 רקטות וטילים, שחלקם מדויקים, 4,000 זה כלום. אז כלכלת הקרב זה דבר חשוב, כי לא יכול להיות ש... אם אנחנו מדברים על מערכות הגנה אמריקאיות, יש שם טילים, טילים כנגד, מיירטים כנגד טילים בליסטיים למשל, שטיל אחד עולה $15 מיליון, אז לא הגיוני שנפעיל מערך שלם כנגד איומים כאלה, שזה מחיר הטילים. אישוריות רב-לאומית, כמו שציינתי, כמה שפחות אדם בלופ, זאת אומרת AI, ושילוב של הגנה מהאוויר והגנה מהקו. אני יכול לציין את רפאל בעניין הזה, שזו החטיבה שאני אחראי עליה, אני מנהל אותה. הקונספט של ההגנה הרב-שכבתית נטוע בנו מאז שהתחלנו לפתח מערכות הגנה. אז הגנה הצמודה, אנחנו מדברים על הגנה מפני רחפנים כמה שיהיו, זה לא משנה, וגם אם זה... מאות, הגנה כנגד רחפנים, הגנה יותר בטווחים יותר קצרים, הגנה יותר בטווחים יותר ארוכים, בעצם הגנה עד קצה האטמוספירה, והגנה מעבר לכך, הכוונה היא לטילים היפרסוניים שטסים בגבהים של 30 עד 70, 30 עד 80 קילומטר, ששם ההתנהגות היא אחרת לגמרי, ואני תכף אגע בזה. אבל הקונספט הזה של הגנה רב שכבתית, בלי צמוד קרקע ועד האטמוספירה, לא מדבר על דברים של מאות קילומטרים, זה מערך אחר וגם אותו אני אזכיר, אבל ברמה עקרונית אנחנו בעצם תוך האטמוספירה מספקים מערך שלם של הגנה, כך שבעצם נוכל למנוע חדירה של כל איום אווירי. במדינת ישראל הרב-שכבתיות, אם אני לא מכניס את האמריקאים פה לתמונה שפורסים פה בחירום, אז אנחנו מתחילים בהגנה קצרת טווח שכיפת ברזל אחראית עליה, רקטות, טילים וכל איום אווירי בעצם, כולל טילי שיוט ברדיוס של כיפת ברזל. אחר מכן יש מידיום ריינג' שרביט קסמים, כאשר פה הטווחים הם למעלה מפי 10 מאשר כיפה, אני מדבר על טווחים ממש ארוכים, וגובה כמובן הרבה יותר גבוה. וחץ 2 וחץ 3 שדוחים את השכבה העליונה, כאשר האמריקאים פורסים פה ומשלבים פה פטריוט טק 3 וטאד ואיג'יס עם SM3 טיל SM3, אז בעצם השילוביות של כל המערכות האלה יחד נותנת הגנה יפה מאוד על מדינת ישראל. כמובן אם מדובר באלמנטים לא טילים, אלא לושני אוויר, רחפנים, כטב"מים וכולי,
כמובן שהמערכות ההגנה שלנו שציינתי קודם, ברב שכבתיות, נותנות את המענה בצורה מלאה. קצת על היפרסוני. אז קודם כל היפרסוני יש לו תכונה מעניינת, אוקיי? אתם רואים פה את הבעיה. אחד בגילוי. הגילוי של איום היפרסוני, שטס במהירויות אלה, הוא קשה למספר סיבות ולא רק בגלל המהירות, אלא בגלל המסלול, ובגלל בעצם שלא בהכרח הוא חוצה את הגדר חיפוש שאנחנו עם המקמים היום, שאנחנו משתמשים, שאנחנו מחפשים. אם מסתכלים על זה בצורה קצת יותר גרפית, יש בעצם בכללי, יש יותר, אני מדבר עכשיו בכללי, יש שני סוגים. אחד, טיל היפרסוני שהוא בעצם גולש, אוקיי? הוא מתחיל מסלול כמו טיל בליסטי, ונכנס אחר כך למסלול שבעצם, כשהוא נכנס לתווך של בין 20 או 30 קילומטר ל-70-80 קילומטר סדר קודם, הוא פשוט מדלג בגלל המהירות שלו. דרך אגב, תמיד אני נותן את זה כדוגמה עם חלוק נחל שזורקים על מים, אם אתה זורק מספיק חזק, אתה רואה את התנועה של החלוק נחל על המים. ככה הטיל מתנהל. הטיל הזה כמובן שיודע גם לתמרן לא רק בציר אחד, הוא יודע בכמה צירים, והוא בוחר מתי הוא יורד למטה, נכנס פנימה לתוך התווך הצפוף יותר של האטמוספירה, לכיוון המטרה שהוא רוצה לתגוע בה. אחת מהבעיות העיקריים שאנחנו לא יודעים לאן הוא הולך, איפה הוא הולך לתגוע, אוקיי? לא יודע מה המטרה שלו. מה שאנחנו כן יודעים זה כשהוא נכנס לתווך הזה, אז כמובן הגרם הוא גבוה יותר, המהירות יורדת, החיכוך גבוה, והמהירות יורדת, והמערכות שאנחנו מפעילים שציינתי קודם כבר יודעות לירד אותו. בגבעים האלה, בגלל המהירות שלו ובגלל המוגבלות תמרון שלו, המערכות שהצגתי קודם, המערכות שטיפה שרוית וכו', כבר יודעות לטפל בו, בגלל שהמהירות ירדה, כמו שאמרתי, אבל לא בכל מקום יש במערכות. לא, הארץ לא מרושתת, מדינת ישראל לא מרושתת במספיק סוללות, על מנת לטפל בכל נקודה ונקודה שהיא נקודה, שהיא אסט, שהם רוצים להגן. אז אחד זה הגליידינג, הגולש. השני זה בעצם טיל היפרסוני שכל הדרך שלו עושה בתוך התווך הזה הצהוב שאתם רואים כאן. בעצם הוא טיל שיוט שטס בגובה הזה. במהירויות, כמו שציינתי, אלה שני סוגים שבעצם איתם נצטרך להתמודד. אני מזכיר, הטילים האלה כבר קיימים. עכשיו, כשמסתכלים על הגושים בעולם, מדברים על הרוסים, מדברים על הסינים, אוקיי? לאמריקאים עוד אין מערכת שתגן מפני איום כזה. יכול לשתף שאנחנו, יש לנו פתרון ואנחנו עובדים עליו, במרץ, אבל אין היום פתרון לאיומים האלה בתווך הזה שאני מתאר כאן, בתווך הצהוב, אוקיי? וזו נקודה שאנחנו קצת מתמודדים. דיברתי על הרוסים, אז אם יש את הרוסים, אז יש את הסינים, אז מן הסתם, כמו שהאיראנים תומכים ברוסים, הרוסים יתמכו באיראנים, ולא רחוק היום שהשכונה שלנו תתבגר בנושא הזה של האיומים האלה, מעבר לאיומים שציינתי קודם כמובן. אחד מהמאפיינים המיוחדים של הגולש הזה, שתיארנו את המסלול שלו, הוא גם מתמרן בצורה כזאת שהוא יכול להגיע מכל מקום לכל מקום. וזו רק דוגמה ככה לתת למחיש מה, לאן הוא יכול ללכת. טוב, אני רוצה, פה יש לנו דוגמאות מה קורה, תסתכלו, חדי העין יראו מה קורה בסין, איך נראה החלק הקדמי של ההיפרסוני והבוסטר שלו, לא ניכנס לזה כרגע בקוצר זמן. טוב, האם אנחנו יכולים לטפל עם אותם כלים שטיפלנו עד היום באיום הזה? כמו שאמרתי, שמדובר בגבעים של 10 קילומטר, 15 קילומטר, שהמהירות יורדת והגלת, כמו שאמרתי קודם, אז, ואנחנו מרוצפים, אז אולי כן, אבל התשובה היא, אי אפשר לטפל באותה מידה באיום הזה כמו שטיפלנו עד היום. פתרונות. אני לא אכנס פה לכל השורות שכתובות כאן, אתם יכולים לקרוא, אבל אני יכול להגיד באופן כללי.
לפני שנה האמריקאים התעוררו, אחרי הניסוי הסיני, יצאו עם כל קורא לתעשיות שלהם, בואו תציעו פתרונות. אני יכול להגיד שמדינת ישראל הקטנה, ובמקרה הזה רפאל, שמשם אני בא, הציגה כבר לאמריקאים את הפתרון הזה. יש עניין מאוד גדול, כי אין פתרון בעולם לתווך הזה שדיברתי עליו, לא במהירויות האלה ולא בהתנהגות, בטראג'קטורי ובמסלול שהאיום הזה עושה, ואני מאוד מקווה שגם במדינת ישראל קצת להזדרז לפתח את המערכת, מכיוון שהאיום הזה כבר בחצר שלנו הקרובה. אני מציג פה עכשיו בווידאו קצר של ניסוי של שרביט משולב. אתם תראו את הסרט, אני אדבר. ניסוי משולב של שרביט סלים, חץ שרביט סלים וכיפת ברזל, משולב. כלומר, מטרה ששוגרה מ-F-15, מאוד רחוק, מטרה ינקור, גם היא מטרה מתוצרת רפאל, שוגרה מרחוק ונכנסה למסלול בליסטי, מתמרן ומתפצל, כמו האיומים האיראנים המתקדמים, אוקיי? כשכבר ראשונה רק גילתה, זה החץ, גילתה, בעצם נתירה את המטרה הזאת לשרביט סמים. זה האנקור, מה שאתם רואים, על ה-F-15. אני מתאר את כל הזה, ואחרי זה תצטרך. שרביט סמים קיבלה את המטרה הזאת, התחיל מעקב, נבנתה תוכנית, שובה מיירט. ולמה ביצענו כאן כיפת ברזל? כדי ליצור שכבה נוספת של איר. שאם תהיה זליגה, יהיה לנו פתרון עם מיירטי כיפת ברזל בגובה נמוך, וגם זה בקונספט מיוחד, מכיוון שהטיל הזה מתמרן, וצריך להפעיל את המערכת בצורה ייחודית. וזה מה שהיה. אז מה שקרה, כמובן שאתם תראו ש... טיל הסטנדר של שרביט כמובן נראית את המטרה, אבל כיפת ברזל לא התפתלה, ואת כל השברים הגדולים, עם המיירטים שהיא שידרה, הפילה את השברים שנוצרו מהעימות, בעימות הזה, כמו שאמרתי, ברוב הרב ובטווח רחוק, כמובן שהכל מעל פני הים, כי מדינת ישראל קטנה. טוב, אני עובר הלאה. בקצרה, לסכם את מה שאמרתי, אנחנו בעצם, כשאני מציג, אז אני אומר, זה הסיפור שלנו. הסיפור שלנו בעצם, אנחנו יודעים לתת פתרון ממלחך קרקע, טווח קצר ועד האטמוספירה, בעצם לכל סוגי האיומים שאפשר לעלות על הדעת שיגיעו, לא רק אלה שמגיעים, אלא אלה שגם יגיעו בעתיד מהאוויר. Comprised of the drone dome family. A system that quickly detects and neutralizes hostile drones. The short-range layer includes the Iron Dome, a multi-mission defense solution, and the world's only system that protect both stationary assets and maneuvering forces. It's carried out thousands of combat interceptions. The Sea Dome is the naval version. Using the same interceptor against waves and seas and missiles. The Spider family will make sure to ensure defense from military civilian assets. נמוך מאוד, גם נמוך מאוד, באמת UAVs, smart bombs, and missiles. Spider is a combat proven system and is operational worldwide. The IWER, with active radar EVR double pulse motor. אנחנו חטיבת מערכות הגנה אווירית, אבל גם טילי אוויר אוויר הם מפותחים, נמצאים בחטיבה. גם מערכות שוק, מערכות רונזו, מערכות נוספות שהן חלק מהפורטפוליו שלנו. Cruise missiles and tactical ballistic missiles. Predicting the next challenge,
homeland, military forces, and critical infrastructure from current and future threats. Rafael, smart and to the point. Podarma,